במילואים עוזי דיין איתנו, עוד לא, עוד מעט הוא יהיה איתנו. בינתיים נדבר איתך רעות רוזנפלד, בוקר טוב. אנחנו נצטרך לדבר על משהו קצת יותר משמח, מהרגעים הלא פשוטים שעברנו הבוקר, את הדברים האלה נעבור לדבר עם עוזי אחר כך. בואו נדבר על מצב ההסברה של ישראל. בכל זאת יש פה איזה חזון, ארגון חזון לאומי מוציא את המשלחת בימים האלו לסטודנט לרומא. חלק ממץ ההסברה לישראל, זה גם לא שנה ראשונה כבר, זה היה בהונגריה, שנה שעברה. בואי ספרי מה זה בדיוק עושה ומה זה בדיוק אומר. אז שנה שעברה הוצאנו פיילוט, מן משלחת קטנה יותר מצומצמת, נפגשנו עם השגריר, נפגשנו עם הקהילה היהודית, והשנה אנחנו מוציאים משלחת הרבה יותר גדולה, ביום רביעי הקרוב, לפגוש, להכיר, גם שהסטודנטים הישראלים יכירו מה קורה בעולם, מה זה בכלל אנטישמיות, איך חיים עם זה. זה משהו שהישראלים לא כל כך מכירים, אתה יודע, בתור תיירים פה ושם, אבל זה לא משהו שמספיק מכירים, ושהסטודנטים האיטלקים יכירו את החיים פה. יצא לי להיות באיזושהי קהילה באירופה, והם שאלו אותי, מה, ואת מכירה חיילים? מכירה אנשים שמגויסים? וניסיתי להסביר להם, כל החברים שלי, כל המשפחה שלי, בעלי היה בקבע, 17 שנה, השתחרר לפני חודש. כאילו, כל החיים שלנו, כולם מגויסים, אין כזה דבר, מישהו שלא מכיר, מישהו או מישהו שלא חי את זה. כל החברות שלי, בקיצור, הם לא מספיק מכירים מה זה החיים בישראל, מה זה המלחמה, ואנחנו צריכים אותם, אנחנו צריכים לרתום אותם שיעזרו לנו בהסברה. זה מה שהארגון שלנו עושה, אנחנו מפעילים תוכניות לסטודנטים במשך השנה, ועכשיו בעקבות המלחמה החלטנו להתגייס גם למאמץ ההסברה. שזה תפס תאוצה ממש בתקופה האחרונה. תפס תאוצה. כי יש איזושהי תחושה שבעניין ההסברה אנחנו קצת כושלים. נכון. עשינו גם איזשהו קמפיין בהסברה ברוסית שנה שעברה, עשינו עוד כל מיני קמפיינים, פשוט הרגשנו שאנחנו נקראים לדגל, זה לא מה שאנחנו עושים בדרך כלל. אבל יש לנו כבר ארגון של תוכניות לסטודנטים, ולקחנו ורתמנו את הסטודנטים שלנו לטובת זה, ואנחנו רואים את ההשפעה ורואים... מה, למשל, משנה שעברה מסיפור שמלך על הונגריה, שהייתם בבודפשט שם, מה ראיתם, מה הפירות של זה? ראינו שגם מי ששותף לא מספיק מכיר. אני נפגשתי עם סטודנטים הונגרים שם, והתחלתי לספר להם שאני גרה בג'ודה אנד סמריה, והם נורא התלהבו, ווואו, ואת באה מהשומרון, ואז באיזשהו שלב הגענו למפה של ארץ ישראל, והתחלתי להסביר להם, ועזה, ומה היה, ומה קורה, ואז אמרו לי, רגע, ווסט בנק? אמרתי להם, כן, הם לא הבינו שזה אותו דבר. זאת אומרת, יש את ההקשר האידיאולוגי החשוב, הציוני, ההיסטורי, של ג'ודה אנד סמריה, וווסט בנק זה לא מתחבר להם לאותו דבר. אז אמרתי, רגע, סטופ, כל ההרצאה, כל מה שהכנתי, עצרתי הכל, פתחתי מפה מסודרת, ופשוט הראיתי להם, והם היו בשוק, וזה סטודנטים שהם מה הם היו בשוק? הם לא מספיק מכירים ומבינים מה זה אומר. מה אומר מה? המאבקים פה על כמה הגודל של רצועת עזה. זאת אומרת, אתה מראה להם את זה ביחס למפת העולם. אני פשוט עצרתי את כל ההרצאה, פתחתי גוגל מפס והתחלתי להראות להם ככה. והם היו בשוק מהגודל של רצועת עזה. על החתיכה הקטנה הזאת רבים ככה, ויהודה ושומרון, ומה זה אומר יהודה ושומרון, ואיפה זה, ו-From the river to the sea, שאוהבים לדקלם. הראיתי להם את זה פיזית, והם היו בשוק, וזה סטודנטים יהודים שאוהבים אותנו ותומכים ורצו. ועשינו איתם סדנאות. אז מה המסקנה, שהבורות היא זה מה שהורס את הכל? כן, וזה לא בהכרח בורות ממקום רע. זאת אומרת, הם רוצים להיות שותפים, הם רוצים לעשות, אבל הם צריכים שמשהו ידחוף אותם לזה ולהסביר להם את זה יותר. אבל זה הלך לשכנע את המשוכנעים, מה עושים אלה שלא משוכנעים, או שהם נגדנו במקום. אנחנו נרתום אותם, והם יהיו השליחים שלנו. אתם עושים את זה כדי לבנות שגרירים חדשים, שהם ילכו וידבררו אותנו. ביום רביעי אנחנו נוסעים לרומא, אנחנו ניפגש גם עם סטודנטים שמה, שלא בהכרח יודעים ומכירים, ונרתום גם אותם. אבל יש לי רק שאלה, את מדברת על היהודים בתפוצות, כן? כן. הם הולכים לבתי ספר יהודים? כשהם היו במערכת החינוך? כן. אז לא מלמדים אותם מה זה, איך נראית מדינת ישראל ואיפה רצועת עזה? כאילו, אני חייבת להבין מה קורה פה. איפה הכשל החינוכי? בתל-אביב לא מלמדים. רגע, אני רוצה להבין. לא מספיק. אני יכולה להגיד לך שגם אני, כשהייתי שמיניסטית, אז היה את ההתנתקות, ופתחתי איתה כתום בתוך האולפנה שלי, ובאתי לבנות, והם אמרו לי, איפה זה עזה? זה ליד חיפה, משהו, לא? ואני מדברת על בנות מהמגזר, ולא מספיק מכירים. אז בטח ובטח בחול. ודווקא אנחנו תורמים... אולי באמת, אולי חוסר הידיעה הזאת, אולי זה מה שעושה לנו את כל הצרות האלו בעולם. מאוד יכול להיות. זה צריך ממש, מה שאתם עושים, זה צריך להיות כאילו, אבל ברבבות. אולי זה טיפה בים, סליחה שאני לא... קודם כל צריך להגיד תודה על כל טיפה וטיפה. לא, אז אנחנו, יש לנו את החזון, ואנחנו מוכנים להתמיד ולהשקיע בשביל זה, ובעזרת השם זה יגדל עוד ועוד. בעזרת השם. רעות רוזנפלד, מנכ"לית חזון לאומי. תמשיכו, תגדילו, תשפרו, שנשמע עוד הרבה, אלפי שגרירים. אמן. תודה רבה. ועכשיו נגיע חזרה, כמו שהבטחנו, לאלוף במילואים עוזי דיין, סגן